היי אגם, מה שלומך? מהרהרת על החיים? איך החיים עבורך? היום את בת 11 ימים. היום יום שבת, לא שזה משנה לך משהו. אמא במקלחת, ככה שאת תקועה איתי. לא נורא. בסוף את תתרגלי להיות עם אבא. למרות שאין לי ציצים חלב. מתישהו זה נהיה יתרון. מה את אומרת? אוקיי. מה בא לך לאכול היום? אפשר ג'חנון, ספגטי, קובה, קציצות או חלב. נראה לי נלך חלב.